אורי בן שמואל נולד וחי כל חייו בדירת עמידר ביפו. לאחר מות אמו, הוא שיפץ יחד עם אשתו את ביתם, אבל יום אחד מתקשרים אליו מעמידר ומודיעים לו שמשרד השיכון החליט שהוא פולש בביתו. מתקשר אליי מנהל עמידר ואומר לי, אורי, תגיע מיד לעמידר. אני בא לעמידר, אני אומר לו, מה קרה? אומר לי, משרד השיכון החליטו שאתה פולש לבית ורוצים להוציא אותך מהבית. לא פולש, למה? אומר לי, ביקורי מעגל שעשו בשנת 99, 2000 ו-2001, לפני שאמא הושפזה, אתה לא גרת בבית. גם במשרד הפנים אומרים שאורי תמיד גר בביתו. בודקים, הופכים ספרים, אומרים לי, אתה צודק. מוצאים לי מכתב. טעות שלנו, אנחנו טעינו, ומעולם לא שינה את הכתובת. הכתובת שלו, קהילת קנדה 50 ביף. משרד השיכון עומד בשלו, וואלה, אפשר לעשות פה גזל, אנחנו ניקח לו את הבית. הוא לא היה. מוגשת תביעה בבית המשפט. אורי מגיש תצהירים של שכנים, מכתבים מעמידר ומשרד הפנים, ובכל זאת מפסיד במשפט. למה פסקה השופטת נגדו? אני אגיד את זה בלשון הכי עדינה. לדעתי היא לא עשתה שיעורי בית. היא מתעלמת משמונה או תשעה תצהירים של שכנים שמכירים אותי בבית. מעבר לזה, היא מתעלמת ממכתבים שבתקופות שאומרים שלא גרתי בבית, אני מקבל מכתבים מעמידר, ממשטרת ישראל, מביטוח לאומי, ממס הכנסה. אני מקבל עיקולים בבית ומבצעים עיקולים בבית כשאומרים שאני לא גר פה. משרד השיכון רוצה בשביל כסף להרוג אותנו? בידיים שלהם, בבקשה שיעשו את זה.